אני שמחה לפתוח את הישיבה של ועדת חוץ וביטחון. אני רוצה להציג לכם את חבר הכנסת הערבי הראשון בוועדת חוץ וביטחון, מוחמד כנאפי. שיהיה לך בהצלחה. תודה רבה. אני רק רציתי להגיד שלפי דעתי זה כבוד גדול למדינת ישראל שסוף סוף הגיע לערכי הדמוקרטיה אמיתיים. תודה רבה, תודה רבה. יופי, בוא נתחיל, קדימה. טוב חברים, בקשר לפעילות הצבאית של סיירת מטכ"ל בלבנון, אם אנחנו רוצים... מה? אתה אמרת פעילות צבאית עכשיו. אני לא אמרתי פעילות צבאית, אני אמרתי פעולת צביעה של הקיר, אני אמרתי. אבל אני שמעתי בפירוש צבא. הוא צבא, היא צבאה, הם תצטבקה, אנחנו צבועים. זה אני מסכים, וואלה עם זה אני מסכים. חבר'ה, ראש הממשלה אישר את המבצע. אדוני הרמטכ"ל, אתה לא רוצה להגיד שלום לחבר הכנסת הערבי, מוחמד כנאפי. אהלן, אהלן. אתה בדיוק התחלת להגיד שראש הממשלה אישר את המבצע. איזה מבצע? אתה אמרת. מבצע... כאן זה מבצע הנחות לכל 50% הנחה למי שקונה עכשיו טבע, לסייד סוף סוף תקיר. יש לי חברים יכולים לעשות את זה. חברת הכנסת נווה, זה הזמן שבו את יכולה לספר לחבר הכנסת החדש את הבדיחה. איזה בדיחה? את הבדיחה! בדיחה! ממתי מספרים בדיחות בוועדת חוץ וביטחון? זה מין נוהג כזה. חבר'ה, אני אדבר על המבצע. עכשיו, כשאתם רוצים להגיד לי לא, תעשו ככה, וכשאתם רוצים להגיד כן, תעשו ככה, בסדר? אוקיי. זה בדיחה טובה. זה על יהודים. כן, על מה דיברתם? ובכן, בשתיים בלילה נראה לי שהגיע הזמן שנצבע את הקיר ונביא 9 סיידים מובחרים שיסיידו את ה... אולי לגבי השאלה, אוקיי, מה קורה, איזה שעה? אוקיי, בסדר. אני רציתי לשאול, אדוני הרמטכ"ל, לגבי אסד, האם הוא רציני עם השיחות האלה או לא? המודיעין לא מצליח לפצח את הכוונות של אסד, אנחנו מאוד מתרשים. דווקא לי הוא דיבר איתי, הוא היה מאוד ברור. מה? אתה נפגשת עם אסד? לפני שבועיים על כוס קפה, שלום שלום, לא משהו. נו, מה? רגע, תספר לנו מה... הקיר הזה קצת דהוי חפרה, לא? אני אלך להביא צבע, אולי נצבע אותו חפרה. אתה לא רוצה להישאר איתנו? האמת, אני מאוד רוצה להישאר איתכם, אבל אני חייב לעוף.